גבר זה מישהו שמחזיק, זה סלע. עוגן כזה שיכול להישען עליו. שמה זה להישען? להרפות ולהישען. פתאום ראית גם במלחמה, איך פתאום שמים לב להבדלים. שיש פתאום איזה משהו קיצוני, מלחמה, פחד קיום, פתאום הכל השתנה. פתאום גברים באמת הם אלה, כן, היו גם כאלה שנלחמו, אבל בסוף הרוב המוחלט זה היה גברים שהלכו ונלחמו ומילואים, ופתאום על מדים כל הזמן, ופתאום גם מלא בחורות פתאום, שורש חטא ומתלהבות ונמשכות לזה. שורש חטא. כי ככה זה באמת בטבע או קצת אחורה. הרבה בחורות רוצות איזה גבר, שהוא יהיה גבר, שהוא כאילו, יש את המילה, שיהיה גבר. מה זה אומר? זה כאילו מישהו שלא אכפת לו כל כך, וקצת אדיש, והוא מוביל, הוא משקיע, אומר לה, תהי מוכנה, אני בא לאסוף אותך, הולכים לפה, הולכים לפה, מוביל את הסיטואציה, ולא, מה בא לך לעשות? את רוצה נצא, מתי את פנויה? אגב, זו הסיבה גם שבחורות לא נמשכות לבחור הנחמד מדי הזה, כי הוא כל הזמן מרצה. עושה הכל, כן, בואי, זה. בנות רוצות גם גבולות, אוקיי? נשים נמשכות לגבולות, זה נכון. היא לא רוצה לשמוע כל הזמן, את צודקת, את צודקת. היא לא, היא רוצה לשמוע, שומעת, פה זה לא בסדר, ופה אני רוצה ככה. היא חייבת את הדבר הזה בזוגיות כדי באמת להימשך אליו.